ערב טוב, גדעון. אתה יודע, אנחנו מדברים בתוך משבר מתמשך בענף ההייטק הישראלי, אנחנו רואים חברות שמוחקות שווים מטורפים, מפטרות עובדים, הכל הולך ככה ומצטמק. אפשר כבר לומר היום שזו הייתה בועה שהתפוצצה? הייתה בועה, אבל המגמה היא עדיין חיובית. יש מגמה ויש מחזור. המחזור בשווקים הכספיים יורד עכשיו, אבל המגמה בהייטק עולה. ותמשיך לעלות. מתי נראה חברות אבל חוזרות לגייס עובדים, עוד במשקיעות סכומים כמו שראינו בעבר? זה ייקח קצת זמן עכשיו, כי אנחנו רואים מיתון שמתחיל בהרבה מדינות בעולם, והמשקיעים גם יותר זהירים, פוחדים מאבלואציות מאוד גבוהות, הולכים לחברות עם סיכון יותר נמוך, אז זה ייקח קצת זמן. אבל לא נראה יותר את הגיוסים האלה המטורפים של סכומים שהיום כבר ברור שהם לא באמת שיקפו את השווי האמיתי של החברות? במקרים מיוחדים נראה את זה, אבל בדרך כלל לא. לתקופה של 2 או 3. תגיד, איך בעולם, שגם כן עובר עכשיו טלטלה כלכלית, אנחנו רואים גם באירופה, גם בארצות הברית, איך שם מסתכלים על עולם ההייטק כאן בישראל? חושבים שזה ימשיך. הטכנולוגיות של בינוי מלאכותי ושל Machine Learning מאוד מאוד חשובות לעולם, וזה עושה רושם שזה ימשיך להתפתח פה בארץ. אנחנו מדברים כאן, מארחים אותך באולפן, גם לרגל ספר חדש שאתה מפרסם, אימפקט, ואתה מדבר כאן הרבה באמת על המחויבות של היזמים, של אנשי ההייטק להשקיע גם במיזמים חברתיים. לדעתך היום, בחירי ההייטק כאן בישראל לא משקיעים מספיק בתחומים האלה? זה מתחיל, אבל עד עכשיו המטרה של כל יזם וכל חברה הייתה להרוויח כסף. היום זה לא מקובל להרוויח בלי לחשוב על ההשלכות החברתיות וסביבתיות שלך. זה לא מקובל. ואנחנו רואים היום המדידה של האימפקט של חברות הולכת ומתקדמת בכל העולם. בארצות הברית ה-SEC עכשיו מדבר על החשיפות, על כל אז כאן בישראל, כל באמת מי שעמדו מאחורי אקזיטים גדולים, ועשו באמת סכומי כסף מטורפים בתקופה הזו, הם לא תרמו מספיק? הם לא הבינו שגם זה חשוב? לא הבינו, כי המשחק השתנה בשנים הקרובות. מה קרה? המושג של אימפקט, שלא כדאי לך לעבוד בשביל חברה שעושה רע, או להשקיע בה, זה הפך להיות מגמה מאוד משמעותית. יש 40 טריליון דולר של ESG, השקעות עם מטרה סביבתית או חברתית וגם כספית. וזה משנה את העולם. טסלה, לדוגמה, קיבלה את הלקוחות הראשונים שלה, בגלל האימפקט הסביבתי היותר חיובי שלה. כן, ואתה כותב על זה כאן, לעצב מחדש את הקפיטליזם, רווח כלכלי לצד רווח חברתי וסביבתי, ומי שרוצה לקרוא עוד, בספר הזה שלך, סר רונלד כהן, אימפקט, תודה שבאת אלינו. תודה, גדעון.